לתמונה, השיבי את האמונה. שהשלום יבוא בעקבותייך. יונה עם עלה של זית, צאי מן התמונה, השיבי את האמונה. שהשלום יבוא בעקבותייך. יש לי תמונה בבית של יונה עם עלה של זית, מזכירה לי השכם והערב שבחוץ על הברוך ישבר. היונה של השלום לאף מקום איננה ממהרת. יונה חיירת לעולם אינה נשארת. יונה עם עלה של זית, צאי מן התמונה, השיבי את האמונה. יונה עם עלה של זית, צאי מן התמונה, השיבי את האמונה. שהשלום יבוא בעקבותייך. השיבי את האמונה. יונה עם עלה של זית, תלויה אצלי בבית. קום לך אלין והעיר הגדולה, קום לך אלין ויונה יונה. קום לך אלין והעיר הגדולה, קום ואינה ויונה. הלך לו יונה עם כרמל על השכם, הלך לו יונה עם כרמיים בלחם, הלך לו עליס כדרכו במשקול, לפתע שמע מעליו את הכל. קום לך אלין והעיר הגדולה, קום לך אלין ויונה יונה. קום לך אלין והעיר הגדולה, קום ואינה ויונה. עלה אז יונה את מצא על חישוב, ירד בספינה הולך ותרשישה, לפתע נזהר גם הים הכחול, ומן הסופה עוד שמע את הקול. קום לך אלין והעיר הגדולה, קום לך אלין ויונה יונה. קום לך אלין והעיר הגדולה, קום ואינה ויונה. שלושה ספנים הנראה כתפיים, אוהבים זרקו את יונה אל המים, ושם הבלעה הוא הדג הגדול, גם בקרבו שמע את הקול. קום לך אלין והעיר הגדולה, קום לך אלין ויונה יונה. קום לך אלין והעיר הגדולה, קום ואינה ויונה. שערה איזה יום או יומיים, לפתע הדג חש בפני המעיים, ואז הוא הקיא את יונה אל החול, לשוב מעליו עוד שמע את הקול. אלין והעיר הגדולה, קום לך אלין ויונה יונה. קום לך אלין והעיר הגדולה, אז יונה אלין והודיע, העיר תחרב, זה לא השפיע, ואז הוא אמר, אינני נביא, זה לא בשבילי. לא, זה לא בשבילי. קום לך אלין והעיר הגדולה, קום לך אלין ויונה. קום לך אלין והעיר הגדולה,
ביום הראשון כשקבענו פגישה, הלכנו לבדוק את דרכי הגישה של איזה שהוא מעבר בירדן. בבוקר חזר מנומנם וישן, יש לי אהוב בסיירת חרוב. בקי בכל כלי בכל קוטר, וטס כבר בכל הליקופטר. מכיר את השטח, כל סלע כל גיא, אך איזה בחור נהדר בחיי. יש לי אהוב בסיירת חרוב. שני ושלישי הוא היה בסיור, זה סוד ועל כן לא נרחיב הדיבור. רק זאת שמרוב אהבת ציון תפסו הרבה השנים ושומרות. יש לי אהוב בסיירת חרוב. חוצה הוא מדבר וגם מים, ואת על אויביו משמיים. אוכל כמו סוס ושותה כמו גמל, אבל איזה פלא יורד במשקל. יש לי אהוב בסיירת חרוב. ביום רביעי חמישי הוא עסוק, אינני יודעת במה בדיוק, אבל כנראה שהיה בפשיטה לפי האבק והבוץ במיטה. יש לי אהוב בסיירת חרוב. וכשהוא נשבע אחכה לך, מרדף יש ליד ים המלח, וככה יוצאת נשמתי אחריו, ליבי במזרח כשהוא במערב. יש לי אהוב בסיירת חרוב. ביום השישי האחרון הוא אמר ש100% יש לו חופש מחר. השאיר לי פתקה מותק תכף אשוב, לקח לו שבוע אך מה זה חשוב. יש לי אהוב בסיירת חרוב, וכך אני יוצאים כבר שנה בקירוב. יש לי אהוב בסיירת חרוב. יש לי אהוב בסיירת חרוב. יש לי אהוב בסיירת חרוב. היהודים מטוהרים והרוסים, שלטים על החרמון מול שמש נמסים, ובהיירת רפאים על הרמה, חמור בודד טועה כי בטרם מלחמה. הקיץ שב למשלטיו הישנים, אבל פניך נערי נותרו שונים. וחתומות פניו, אחי לוח הכבד וחתומות פניו. הווילונות הוסרו והנייר גורד, פקיד העירייה נעל את המקלט. שלוחות הדשא מטפסות ומעלות, ירוק טרי על צלקות התעלות. הרימונים חזרו לשוק לדוכנים, אבל פניך נערי נותרו שונים. עמדי בשער נערה, עמדי בשער, אני חוזר אלייך בדרכי עפר. הייתי נער נערה, הייתי נער, עכשיו חייכי אליי מוכרת ויפה. עכשיו חייכי אליי מוכרת ויפה. הילכנו
בזקן קיפלנו המדים, שתקנו סיסרי וקפה עם ידידים. העניינים שווים אט למסלולם, לומדים לא להזכיר את אלה שאינם, לומדים לחזור להרגלים הישנים. על פניך נערי נותרו שונים, קצת קשה להאמין, אבל הגענו לסוף. סוף מסלול חיר קשה ומייגע, בו הפכנו מאזרחים ללוחמים. עברנו דרך ארוכה עד שהגענו לרגע זה. דרך שהתחילה בטירונות בבח ובמסע קומטה שהסתיים ממש כאן לפני שנה. אימון מתקדם ב-906, בו שיפרנו את יכולתנו במקצוע החדש, לוחמי חיר. הצטרפות לחטיבה, לגדודים השונים, לפעילות המבצעית בלבנון ובשטחים. ובין שמירות, הסיורים וכל השאר, הספקנו גם להתאמן בצפון ובמדבר. כן, ביחד עברנו את הקטעים הקשים, הקטעים היפים והפחות יפים. והיום, כשהחלום הופך למציאות, וכל אחד פונה לדרכו החדשה, בפלוגות הוותיקות, בהדרכה ובקצונה, נאחל לכל אחד בהצלחה בהמשך, ונודה למפקדים ולקצינים שהביאו אותנו לרגע זה. תודה, מסיימי מסלול. דבר הרב הפיקודי. משפחות יקרות, אורחים, מפקדים ואחרונים חביבים, בעלי השמחה מסיימים, חדשים עם ישנים, בוגרי המסלול ומסיימי מסע קומטה. בשבת נקרא בפרשת השבוע על משימה מיוחדת בו התבקשו חיילים לבצע משימה שתביא כבוד ותחזיר כבוד לעם ישראל. ובייחודיות שבה, בניגוד לקודמותיה, מבקש משה מהעם, החלצו מאיתכם אנשים לצבא. זאת אומרת שהתנדבו חלוצים לבצע את המשימה. אני רוצה לומר לכם, במעמד זה, עם חיילים כמו שיש כאן, בטוח אם היינו חוזרים לאותה תקופה, המתנדבים והחלוצים שהיו יוצאים מכאן היו לאין ספור. אני רוצה לברך אתכם, שהמסיימים והבוגרים, יהי רצון שתהיו דגם לחיקוי, בו הצעירים הבאים אחריכם ירצו להשיג את הרמה שהגעתם אליה. ואתם, המסיימים החדשים, יהי רצון שתזכו להשיג את רמת קודמתכם, ונחי לכולנו שהינו עם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו, ויהיה השם עמכם בהצלחה. דבר מפקד החטיבה, אלוף משנה גיורא איילנד. אנחנו נמצאים היום בסיום של עוד פרק קטן בתולדות החטיבה. לפני שבוע סיימנו אימון ארוך וקשה, אך בהחלט מוצלח ופורה, שנערך בבקעה. אימון שבו מחזור מרץ 91 היווה את המחזור של הפלוגות הוותיקות שכרגע נמצאות כולנו מסיימות מסלול. והיום המחזור הזה מתלכד יחד עם מרץ 92 לסיום משותף כל אחד של הפרק שלו. לפני שעתיים סיימתי שיחה עם האנשים שזה עתה סיימו את בה"ד 1 ונמצאו מספיק טובים בכדי לחזור לחטיבה, ואם נרצה זהו פרק נוסף שיסתיים ממש בימים אלו. זה זמן שבו כל אחד יכול להסתכל בגאווה אחורנית, כי מי שהגיע לכאן הגיע לכאן בחטא בזכות, אבל יש לו בהחלט גם מטרות מוגדרות לפניו. לגבי אלו שסיימו את הטירונות ואת מסע הקומטה עכשיו, הקומטה שקיבלתם מסמלת מעבר לדברים אחרים גם את ההצטרפות המעשית להיותכם חלק ממאגר הלחימה של צה"ל. האנשים שמסיימים עכשיו את המסלול לא מסיימים את הפרק האחרון של שירותם, וכל אחד בהתאם ליכולתו וכישוריו צריך לשאוף להגיע מלהיות כזה שבעוד 8 חודשים יגיע לשיחת מח"ט כאחד שסיים קורס קצינים וחוזר כמ"מ, מי בתור אחד שימשיך וידריך את הדורות הצעירים יותר, ומי שיתרום את תרומתו בפלוגות הוותיקות שהם השלד המוצק של כל גדוד וגדוד.
אני שמח שכל מי שנמצא לכאן, הגיע לכאן ונמצא בנקודה שבה הוא באמת יכול להסתכל בשמחה ובגאווה אחורנית, אבל כל אחד גם יש את המטרות שלפניו. ומילה אחרונה להורים. כל אחד מכם יכול להיות גאה בכך שאם בנו נמצא כאן, אז גם לו יש חלק קטן או גדול במעשה הזה. ואם יש דבר שניתן לבקש בהזדמנות הזאת, אז שתרומתכם החיובית תמשיך גם לאבא, משום שהיא לא נגמרת בטקס הזה, אלא היא נמשכת כל אחד בהתאם להמשך דרכו של בנו. אני מאחל לכל מי שיוצא פה לחופשה כזו או אחרת, חופשה נעימה. אני מאחל לכל מי שמצטרף לשלב כזה או אחר של ההמשך, הצלחה בהמשך דרכו, ושנמשיך בצורה כזאת לטובת החטיבה כולה. בהצלחה. לשירת התקווה, המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. המסדר יחטיף את נשקו. הכתב, שט. המסדר ידגל את נשקו. דגל, שט. קולות בלב הפנימה, נפש יהודית הומייה, פני מזרח קדימה, עין לציון סופיה. המסדר יחטיף את נשקו. הכתב, שט. המסדר יציג את נשקו. הכתב, שט. המסדר יעבור לנוח. עמד, נוח. לשחרור המפקדים. המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. המסדר יחטיף את נשקו. הכתב, שט. המפקד, תם הטקס. מפקד. את הילד הקט שיצא עם אבי ברחוב לטייל, מתוק לו ולו רק בגלל אותה סוכריה על מקל. ראו גם שועל אל הכרם נכנס מן הבוסר חמד ענבים, מתוק לו ולו רק בגלל שהם כמו מים גנובים. מתוק, הוא טעם החיים, אם רק יודעים כיצד לטעום, אם רק יודעים. מתוק, אם רק יודעים. למה איך ואם טעם החיים, מתוק הוא טעם החיים, מתוק אם רק יודעים כיצד לטעום, אז בוא נתחיל עם זה היום. תשאל את אותו הדייג היושב מול הים המלוח לבד, בכל זאת מתוק לו ולו רק בגלל הדג היחיד של החד. תשאל את מוכר הפירות שבשוק שדבר לא מכר כל היום, בכל זאת מתוק לו ולו רק בגלל מנה
מתוק, מתוק, הוא טעם החיים, אם רק יודעים כיצד לנאום, אם רק יודעים. מתוק, מתוק, אם רק יודעים, אם רק יודעים. לי למה איך ואם טעם החיים, מתוק הוא טעם החיים, מתוק אם רק יודעים כיצד לנאום, אז בואו נתחיל עם זה היום. תשאל את הזוג האוהב שיצא עם הלילה אל חורש וגיא, מתוק לא מתוק לא